רואי ניק ודרור קרן לקחו את הדאבל בטקס פרסי אופיר האחרון, כשזכו בפרס השחקן ושחקן המשנה בסרט בית, שיוצא כעת לבתי הקולנוע. רואי ניק! פעם ראשונה, ואני ממש מרגיש בר מזל, וזה תענוג. אשתו של רואי, ליהי קורנובסקי, הייתה בחודש תשיעי בהכרזה. ברגע שהוא זכה, אז קפצתי, ולאחר מכן אני בעצם ילדתי. יש צחוקים כאילו שאומרים שבגלל זה ילדתי. ליהי עלתה תמונה שלכם, שתי טיפות מים. כן, יצא ככה. קופי פייסט. ילד, אתה לא בקינג ג'ורג', שם תמכור מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. בואו, יש חוגים אחרים. בית מגולל את סיפורו של צעיר חרדי שפותח חנות מחשבים בלב שכונה חרדית בירושלים. מהר מאוד היחסים עם הממסד החרדי עולים על סרטון, והמאבק הופך אלים ומרושע. בואו, היו מכשירים! בואו, לא תהיה טועי בה! דרמת הפשע מבוססת על סיפור חייו של בימי הסרט בני פרדמן, שאף זכה לסיכון נרחב במהדורות החדשות. בגלל זה הלכתי ללמוד קולנוע, לקח להעביר אותו למסך 10 שנים. אני חושב שהאימה וכל האווירה מאוד נאמנת למקור של מה שקרה. נפציר בידידי שירצה משכונסינו. אתה ממש בד גיא שם רציני. הוא לא רואה את עצמו ככה. תראה, הוא מייצג את החוקים של העולם שלו. דרור זה נשמה וזה בן אדם אהוב ביותר. כל הזמן נסתכל במוניטור, אם היה משהו להגיד הוא אמר, נהדר, רואיקו, נפלא, נפלא. אין על רואי, הוא קורע. במידה וימשיך למכור, יחול על ידידי דין רוידף. עבדנו קשה, על היידיש, על החזקת הגוף. לא יש שיקוצים בשכונו סייני. הרויז גבור ונדן גלט, יו. שקל השראי ולא נכון לך, הכל קנית במזומן. בסדר, זו רק נהיה ראשונה. חבל, דווקא יכולת לקבל אחלה בונוס. אני החילונית היחידה בסרט. הדמות שלי בעצם מייצגת את העולם החילוני, את העולם שהוא צריך להתמודד איתו במציאות. ילדים אוהבים נוצץ. מה? נאו, הילד רואה נוצץ, ישר מכניס את ההורים שלו לתוך החנות. מי שמגלמת את אשתו של ניק היא ירדן תוסיה כהן. קיבלתי פי מליהי איך להיות אשתו של רואי. לא היינו נשואים בכלל אז. זהו, בדיוק, הם לא היו נשואים, לא היה תינוק. יש כל מיני קטעים בסרט שהם בעצם צילמו ביפו. הייתי רואה עוד שניהם ככה חרדים כאלה עוברים ברחוב, הייתי מציצה בחלון. נכון, היא ציצה על הסצנות, כן, דאגה שהכל יהיה בסדר. כהן הביאה איתה להקרנה את תלמידת המשחק שלה, הדוגמנית סופי מצ'טנר. את רוצה להיות שחקנית? משהו שאני בודקת, חוקרת את זה. יש לך תלמידה? לא ידענו. תלמידה מוכשרת שלי, נכון. היא מאמינה בה והיא מהממת. אני זכיתי.